תספרי לנו מה בעיצוב האדריכלי של הבית, מה הטרנדים ב-2012. אז רועי התחיל עם המינימליזם ואני אמשיך עם זה. זה לא שזה טרנד חדש מינימליזם. מינימליזם זה טרנד שקיים בארץ כבר המון שנים ומאוד תפס. בעצם בעולם המינימליזם התחיל בשנות ה-30, ומיס וונדרהוז, לקח לי זמן לבטא את השם, הוא היה אבי המינימליזם והוא גם היה מנהל הבית ספר לבאוהאוס, ובעצם less is more, זו הכותרת של המינימליזם. קווים מאוד מאוד נקיים, צבעוניות מאוד מונוכרומטית, ממש צבעי רקע. אני מדברת על המינימליזם האקסטרימי. נעל גוונים של לבן, שמנת, בז', אפור, וזהו. זה גם הרבה פחות חפצים בבית? הרבה פחות חפצים בבית, מאוד מאוד ניקיון. המבקרים של המינימליזם אומרים שבסופו של דבר רוב הבתים נראים אותו דבר, והשפה היא מאוד דלה, אז הדעות הן חלוקות. משעמם במילים אחרות. נכון, משעמם וצפוי מראש. ומה שקורה ב-2012, המגמה היא, והמון ז'ורנלים כותבים על זה, וגם בארץ ובחול, שהמגמה היא בעצם לקחת את המינימליזם לכיוון יותר מושכל. זאת אומרת, האנשים, הלקוחות כבר לא רוצים לראות כמו השכן שלהם. הם עדיין רוצים את הקווים הנקיים והקלאסיים, אבל הם רוצים גם להרגיש שיש את ה-DNA שלהם בדירה. אז במה זה בא לידי ביטוי? לדוגמה... זה ספה אולי, זורקים איזו קורסה מיוחדת של הסבתא שלך, זכרונה לברכה, באמצע הסלון. זו אופציה אחת. אופציה אחרת, אם יש למישהו אוסף של צלחות, אז אפשר פשוט להגדיר פינה לאוסף הזה, למסגר אותו ולעשות אוסף של צלחות, אבל בצורה מושכלת, בצורה יפה, ועדיין אסתטית ועדיין נקייה ולא עמוסה. הנה מצאנו מה לעשות עם האוסף צלחות שלך. הנה. או מישהו שאוהב אקססוריז, לרכז את זה בספרייה, במקום אחד. או אנשים שלא מסתפקים בצבעוניות הדלה הזאת של אפור, שחור, לבן ובז', מחממים את המינימליזם ברצפת פרקט. או בשטיח. זה בסדר. שטיחים, וילונות, זה משהו שנכנס למינימליזם? לא עושים את זה מאוד קיצוני. עושים את זה הרבה יותר רע. הוא לא חד וקר, אלא הוא עדיין מינימליסטי, אבל עם כל מיני נגיעות. עם אמירה אישית. אם אני מבין נכון. עם אמירה אישית, ושומרים על תחכום, ושומרים עדיין על האמרה, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, שזה... ושטיחים, וילונות, זה נכנס לתוך מינימליזם? כן, רק בזהירות. לא, זה נכנס רק בזהירות. בדים יותר קלים, בדים יותר באמת בצבעי רקע, ולא כתיפה אדומה, שזה לא יהיה כבר מינימליסטי בכלל. אז שומרים על איזשהו ניקיון, אבל עם אינפוט אישי. לשים תמונות בבית, אני רואה. בוודאי. כן. פשוט זה מאוד יקר. מינימליסטיות או שאפשר גם תמונות גדולות? דווקא בתמונות אני אוהבת גדולות. דווקא בתמונות, לדוגמה, אז פחות שמים אוספים של הרבה תמונות, אלא אחת גדולה ומרכזית. זה משדר יותר מינימליזם וניקיון. והיא צריכה להיות מודרנית או יכולה להיות מהסגנון העתיק עם השם? יכולה להיות כל דבר. ב-2012 יכולה להיות כל דבר. כי באמת, המגמה היא להכניס את ה-DNA שלך לבית שלך, שאתה תהיה עדיין בסגנון מינימליסטי קלאסי, אבל שזה יגדיר אותך לעומת דפנה ולעומת כל אחד אחר. שיהיה פורטרט עצמי על התמונה. בדיוק. אני רוצה שידעו שזה הבית שלי. לי יש ספריית אומנות עשירה, אני רוצה שתהיה בסלון. לא רוצה שהיא תתחבא בחדר שינה באיזה ארון. יפה. צביה, רועי, המון תודה לכם. הרבה תודה לכם. תודה לכם.